אוקיי, נדבר היום בקשר לעניין היחידוס. יש פה כמה וכמה שאלות. שאלה עיקרית שבחורים שואלים, מהו עניין היחידוס היום? האם יש עניין של יחידוס היום? וכולי. אבל לפני זה אנחנו נקדים קצת לספר קצת היסטוריה, מה זה יחידוס, מה ידוע לנו בקשר לעניין היחידוס בכלל מרבי סיינו נשיאנו, ובפרט מהרב נשיא דורנו בדור שלנו. אז הדבר הראשון, העניין היחידוס זה דבר שכבר התחיל בדורות הראשונים. לא ידוע בדיוק באיזה יום, באיזה תקופה, באיזה זמן, אבל אנחנו יכולים למצוא, כמו שהרבי מציין, שאנחנו מוצאים את השם יחידוס כבר בזמן אלתר רבי. יש את המיימר של אלתר רבי הידוע, המיימר ואיש אחס, שם בני הנביאים, ששם מתחיל המיימר כשם שצועקים ביחידוס. זאת אומרת, משם רואים שכבר בזמן אלתר רבי קראו לגישה הזאת שחוסי נפגש עם הרבי, קראו לזה בשם יחידוס. הצורך עיון זה מתי בדיוק נוצר השם הזה. למשל אצל חסידים שהם לא חסידי חב"ד, חסידי פוילין, לא קוראים לזה יחידוס, הם קוראים לזה שם אחר, פרבנזיך, יש להם שם אחר קוראים לזה. אבל השם יחידוס ככה זה שם של חב"ד, זה היסטוס שזה לפשטוס נוצר אצל אלתר רבי. אז לא ידוע בדיוק איך זה נוצר, מי קבע את השם הזה, האם זה בא מהחסידים, זה בא מאלתר רבי בעצמו, אבל רואים שיש מיימר, ככה המיימר מתחיל, המיימר הידוע, כשם שצועקים ביחידוס, על ריחוקי מליקים חי, על ריחוקי מליקוס, ככה נשומת צועקת בכל לילה, ואיש אחס צועק כל אלישו. אז רואים שאצל אלתר רבי כבר קראו לזה יחידוס. עניין היחידוס מבוא בכמה וכמה מקומות, מכתובים של אלתר רבי כבר, כשאלתר רבי עשה את הסדר הנוגה בנגיעה לחסידות חב"ד, תקונס ליוז'נה וחייצה בזה, מובא גם בתניא באיגרת הקדש סימן א', אז אלתר רבי כותב מהם הכללים, לא כל אחד יכול להיכנס ליחידס, לא כל אחד יכול להיכנס לשמוע חסידות, היה סדר מסוים, היו צריכים תנאים מסוימים וכללים מסוימים, והיו ממונים. אלתר רבי קבע ממונים, כידוע, מיטל רבי, ועל דרך זה האח, חיים אברום, היו ממונים מטעם אלתר רבי, שהיו מחנכים, מדריכים את החסידים, מכינים אותם להיכנס ליחידוס. פרידיק רבי מתאר בשיחות שלו, באריכות גדולה, בכמה וכמה מקומות, בפרט באטומים, בקובץ אטומים, שם הוא מסביר וספר בריחוס וכמה, כמה, כמה סיפורים איך אצל החסידים היה כל העבדה שהיו מתכוננים להיכנס ליחידס, והחונה ליחידס היה לוקח כמה וכמה שנים, כמה וכמה חודשים, היה עבדה שלמה אצל חוסי, ידעו שיחידס זה דבר עיקרי ביותר, בפרט היחידס הראשונה, והיו מתכוננים לזה כמה וכמה זמן, כמו שמובא גם ביום יום, חידש תמוז, שם הוא מביא, ונגיע לרמי שווילנקר, שהוא התכונן 3 שנים לפני שהוא נכנס ליחידס. אחד הסיפורים שפרידיק רבי מספר באטומים, שהיה אחד מהחסידים שהוא התכונן ליחידוס משך זמן, והיה כבר היה בדרך להיכנס, לנסוע ליחידוס, ואז הפסאי, האלתר רבי, הוא שמע תרם האלתר רבי, נראה לי שזה מובא ברשימה של הרשב"ץ, נראה לי, אני לא זוכר עכשיו ברור, אבל כמדומני, מובא שם אבות, שהוא שמע את הפיסגום, שהאלתר רבי פעם עבר באיזשהו שטטל, והאלתר רבי אמר מימורים הקצורים לפני פטרבורג, והאלתר רבי אז אמר שישו חדושים בשמן המאיר, ושישו חדושים בפסומים, ובזה הנער בו אל המלך. אלתר רבי אז אמר את התורה, שישו חדושים בשמן המאיר, מאיר זה מרירוס. שישו חדושים בפסומים זה העניין של פנימיוס התורה. ואז הנער בא אל המלך, אז אפשר להיכנס ליחידוס.
אז החוסי נשאר עוד שנה כדי להביא את הפטירה הזאת לפועל, להסתוס ולהתכונן עוד, עוד, עוד שנה, לפי מה שאלתר רב אמר, שיש החדושים בשמן המר, שיש החדושים בפסומים. זאת אומרת שהוידה של יחידוס היה הוידה גדולה ביותר, והכנה גדולה ביותר, וזה היה ככה בכל הדורות, בכל מיני אופנים. אחד מהמקומות שהפרידיק הרב מספר, ומסביר גם כן קצת מה הטכן של יחידוס, זה הרשימה הידועה, יש מהפרידיק הרב רשימה מפורסמת, שם הפרידיק הרב מספר את הסיפור של הילד שנסע לצמח צדק, רב אברום בר ירמיאס, שהוא היה, אבא שלו היה חוסית של הצמח צדק, עוד לפני זה מסתובב, אבל היה אז חוסית של הצמח צדק, והם נסו יחד עם רבי איזי קומלו, נסו לשבועס, הוא מספר את כל האריכס הפרוטים של כל הסיפור, איך הם נסו ואיך הם התכוננו ואיך הם הגיעו וכולי, עד ליחידס. והוא מספר שמה שככה היחידס הוא ראה שחסינים רקדו, הילד לא הבין למה הם הריקודים, היחידס עצמו ראה איך שאבא שלו בכה לפני היחידוס, ואיך שהיה כזה רציני, שנכנס לחדר של הרבי, איך שהוא היה בוכה, ואיך שהרבי נתן לו ברוכה וכולי, ואז כשיצאו מיחידס הוא ראה שחסינים רוקדים, אומרים לחיים ורוקדים וכולי. הוא הבין מה קרה פה עד שהמלמד הסביר לו שזה היה בביס המקדוש, ושם יש את התיאור שהפרידיק הרב מתאר את אבות, זה רשימה שכתב הפרידיק הרב בעצמו. ומה הוא מסביר? הוא מסביר שלובביץ' זה ירושלים שבזמן הגולוס, הבית של הרב זה הביס המקדוש שבזמן הגולוס, החדר של הרב, חדר יחידוס, זה הקדש הקודושים שבזמן הגולוס, הרבה זה אורן הקדש, והחוסית שנכנס ליחידה זה כמו הכהן גודל שנכנס לקדש קדוש עם אחז בשונו. ככה נובע שם ברשימה. אז כמו שאצל הכהן גודל, אז לפני שהוא נכנס היה הרבה מתח, הרבה פחד, הרבה אחונס וכו' וכו', אבל אחרי שהוא יצא מהביס המקדוש היה שמחו יויסה, יום טבע יויסה, וצייסו בשולם מן הקדש, על דרך זה אצל חסידים לפני שנכנסים ליחידה יש את כל האחונס והמתח והפחד והאימו והאירו, אחרי היחידס יש את השמחה גדלה. היחידס עצמה זה כמו כהן גודל שנכנס לקדש הקדושים, שזה העניין של יחידה, יחידה שבנפש, כידוע שזה העניין של קדש הקדושים, שם המאיר גילוי היחידה, הכהן גודל, יחידה הקלוליס וכו'. אז כאן אבל עבוד שהחוסית הוא הכהן גודל, זה חידוש מאוד גדול, אבל ככה מובא ברשימה. ולא יום מהשדוח הפרוטיס שהרשימה הזאת, הרי במביא את זה גם כן בשיחה, של חוף חסיבון טוב שינון א', הדבר מלכוס של חוף חסיבון טוב שינון א', השיחה הידועה של הרב מסביר את העניין של חוף חסיבון, העניין של 770 בגימטרי פורצתו ביש משיח, כל השיחה הידועה הזאת שהרב דיבר על העניין של 770, איך שזה המקום שמשם יבוא הגאולה. אז הרב אז אמר גם כן באור, הרב מציין לאטומים הזה ומביא את המילים האלה על העניין שה-770 זה עכשיו הביס המקדוש, העניין של ביס רבינו שבבובל, אחרי זה בקונטרס הידוע, שם זה מובע יותר בריחוס, הקופונים. אז מזה אנחנו יכולים קצת להבין איך שצחסידים, העניין של יחידה, זה היה העניין הכי מרכזי בוידה. היה הכנה מיוחדת וכניסה עצמה, עם כל הפרוטים, מה שזה... מה הפירוש של העניין של יחידס? אז יש את היום יום ויש מה שהרבא גילה אחרי היום יום. אז ביום יום הרבא מביא שזה מכתבים של הפרידיק הרבא, הרבא מביא ביום יום יש שתי היום יום סיקרים על העניין של יחידס. היום יום אחד זה ביוד אלול, שם הרבא מביא שישנם שלושה פירושים למילה יחידוס. יחידס זה מלשון בירו, בירו יודו בייחוד, בבירו, לברר. יחידה זה מלשון לקבוע, אופשטל, משהו כזה, ויחידו זה מלשון, מה עוד? איסקשרוס. שלושה פירושים למילה יחידוס. אחד, בירו קביוס איחוד,
כאן כתוב בעברית, אין לי פה את היום יום האורגינלי, זה לא, זה, זה תרגום, תרגום מסוים, הקורפונים. והרב מסביר, מה הגדר, מה העניין היחידוס? עניין היחידוס זה שהחוסיד מברר את מעצורי, לגבי האיפן אבוידוסי בסור מרע ולקרב וסמיד אסטייבס, ולזכשר ביסחדוס גמורו, למסר עצמי לסמסר עם כל הרציינס. ובימים יום האורגינלי זה כתוב ביידיש, אז יותר ברור מה הוא רוצה להגיד, אבל הנקטכנו, יש שלושה עניינים ביחידוס, שזה הכל תרגום, שלוש פירושים למילה יחידוס. לברר, חוסיד על ידי היחידוס, הוא מברר איזה מים מדומצב הוא נמצא, הוא קובע סדר ועבדה, איך צריך להיות סדר ועבדה, בנגיע לסור מרע, בנגיע לסייטוי מידסטייבס, והוא מתאחד, מתקשר, מתמסר עם כל הרציינס. זאת אומרת, לחייר השלושה עניינים, אחד זה יותר עבדה שקשור עם העבר, לברר את המים מדומצב ואיפה הוא נמצא, השני קשור יותר עם העתיד, שזה לקבוע סדר ועבדה בסור מרע וסייטוי, והשלישי זה משהו יותר נפשי, שהיחיד הזה הזכשנו, זה איבגי גמקייט, מסירו נסינה, שהחוסים נוסר את עצמו לרבא. והיום יום של היה עכשיו, לפני כמה ימים, אז יש עוד נקודה מאוד חשובה בקשר ליחיד הזה. היום יום חוף סיבון, אז הרבא מביא מפסגומי הרבא מערש, שהרבא מערש אמר שמבנה השכל והמידה של חוסים, ולפי ערך היחידס הראשונה שלו אצל הרבי. גם זה, פה זה בעברית, והיום יום האורגינלי זה ביידיש. המבנה השכל והמידה של חוסיד, ולפי ערך היחידס הראשונה אצלו הרבי. היחידס הראשונה היא לפי ערך מהוס עצמי של החוסיד, לפי איפן מהוס עצמי, כך הוא סדר העבדה שנוסע להרבי. אז כל אחד שקורא את היום יום הזה, שואל מה זה כאן לשנות, אותו, אומר אותו דבר כמה פעמים. מה הרבי אומר פה? חייר הוא חוזר מצד הזה, מצד הזה, ומה כאן האריכוס הלושן וכיפל הלושן, ועוד פעם אותו דבר, מה הולך פה? אז אני לא יודע, אני רק מנסה לתרגם, כן? לא, זה לא שיש על זה ביורים, יש את האיים יוים, ויש את האיים יוים, זה מכתב של הפרידיק הרבי. אבל מנסים לנסות להבין מה הפשט פה. סתם דרך אגב, היום יום הזה נמצא בדיוק בשבוע של פרשת שלח, סתם גם כן זה בהשגחת פרוטיס, בפרשתוס יש לימה, כי בפרשת שלח מדובר על העניין של אנשי מישה, מדובר על העניין של, מרגלים, שזה העניין של היעס קולה ולסעום אל מישה, זה פרשת שמדובר על איסקשרס, ומילא נגיע, זה קשור עם העניין של יחידס. עוד יותר יש לימה שזה קשור גם כן על מה שכתוב, בנגיע לקולב, נשתתח על קברי אובס, כי הידוע שהשתתחו זה גם כן סוג של יחידס, כמו שנסביר עוד מעט. הקופונים, אז יש פה את הפתגם הזה. אז מה התרגום? פשוט לפרש מה הוא אומר. דבר ראשון, אומר הרב מערש, מבנה, יש למישהו את היום יום האמיתי, ככה, אני לא אוהב, זה לא מדויק, התרגום פה לגמרי זה. דה גיבוי פון דם סייכל ומידס פון החוסיד זה לפי ערך זין ארשתה יחידס באמרב ככה זה הלשון זאת אומרת מה אבות הראשון אומר הרבה המבנה של הסייכל והמידס של חוסיד זה לפי ערך היחידס מה הפשט האם הפשט הוא שלפני יחידס אין לך סייכל מה הכוונה פה הכוונה פה היא המבנה אפשר להגיד זה כמו שאומרים צורת החשיבה המבנה הכוונה איך בנוי כל אחד הרי יש לו אופן איך עובד אצלו השכל יש לו אופן יש לו את הצורה איך הוא חושב צורה איך הוא מבין הכוונה מבנה השכל והמידס הרב מתכוון צורת החשיבה איך הראש שלך בנוי יש אנשים שאומרים, יש לו ראש עקום. זאת אומרת שהמבנה של השכל שלו זה עקום, הוא חושב כל דבר, הוא רואה את זה בצורה עקומה. יש אנשים אומרים, יש לו ראש ישר. זה באופן כללי. אבל יש גם כן באופן יותר בפרוטיוס,
אז מבנה השכל והמידס, הכוונה שאצל חוסיד האופן איך שהוא חושב, האופן איך שהוא חי, האופן איך שהוא מבין דברים, איך הוא תופס דברים, כל הדברים, אז זה קשור עם היחידס הראשונה שהיה אצל הרבי. זה כאילו, הרי יש את העניין של כאילו יולדי. הרי אומרים ש, כן, כל המלמד אז חבר הוא כאילו יולדי. יש איזה עניין של הילודי. הרי הרבי מביא פה גם כן ביום יום, ביום יום של חידש אודו, הרבי מביא גם כן את העניין של יחיד, של יום הולדת. שצריך סידים, הפעם הראשונה שנכנסו לרבי, הם היו עושים יום הולדת. מביא על רשבץ, שהרשבץ עשה יום הולדת, בפעם הראשונה שנכנס לרבי. אז מזה אנחנו מבינים שהעניין של היחידס הראשונה זה סוג של לילודה, סוג של התחלה חדשה בחיים. אז לכן זה הפירוש שאומר שהמבנה של השכל והמידס של החוסיד זה לפי ערך היחידס הראשונה אצל הרבי. זאת אומרת כאילו שאז הבן אדם נולד מחדש ומאז היחידס הראשונה האופן איך שהוא מבין דברים והוא מרגיש דברים משתנים לפי איך שהוא קיבל את זה ביחידס הראשונה. אחרי זה הרב אומר עוד דבר, דהרשת יחידס זה לפי ערך מאוסץ מפון החוסית. כשהרב ביחידס הרב נותן לך, כן, הרב משפיע, יש את ה, כמו שאמרנו, יחידס זה הילודה, יחידס זה מציאוס חדושו. הרב נותן לך איזה משהו מהותי, נותן לך איזה משהו חדש. יש פה כאילו יולדה, יש פה איזה עצם. אז העניין של היחידס הראשונה זה לפי ערך מאוסץ מפני החוסיד. זאת אומרת שגם בזה הנתינה שהרב נותן לחוסיד, זה תלוי גם כן לפי ערך המדרגה של החוסיד. יש חסידים בדרגה מסוימת, שלפי ערך זה הרב משפיע לך ביחידוס. מצד אחד זה עניין עם עצמים שהרבי נותן לך, ומצד שני זה תלוי לפי איפה מאוס עצמי, באיזה מדרגה. יש אנשים פשוטים, יש אנשים שהם יותר בני תרש, כל אחד לפי המהות שלו. אז היחיד שהרבי משפיע גם כן קשור עם המהות של החוסית. ואחרי זה אומר דבר שלישי, שלפי איפה מאוס עצמי, אז זה הסדר והעבד הגיתם דרבי. זה כבר עניין של פה ממש היחיד, יש פה סדר והעבד. הרב ביחידס נותן לחוסית סדר העבדה, אז הסדר העבדה שהרב נותן לחוסית יקשור גם כן עם המאוס העצמי. כל אחד מקבל סדר העבדה לפי ערך המהות שלו. אפשר לראות מהסיפורים שיש, בפרט בשיחות של הפרידיק הרב על כל מיני סיפורים של יחידס, אפשר לראות במוחש את העניין הזה שהסדר העבדה שהרבי נותן זה לפי ערך מאוס עצמי של החוסיד. רואים את זה ממש במוחש. למשל, היו כאלה שנכנסו ליחידס, אני אספר לכם סיפור ששמעתי מרב שלמה זכי, הוא אמר את זה, שהרבי אמר את זה לרבי אלקן, שיהיה לו רפואה שלמה, זה עדיין גזונות ושתק, זה חסיון ממשון עם טייבס, שרבי אל סיפר שנכנס פעם ממנולה, היו נכנסים כל חודש, הנולה עשה ישיבה, והרבי אמר להם פעם, שבוחרים נכנסו אליו ליחידס, אז לא יודע אם זה היה עם הנולה או שהוא היה הוא לבד, לא זוכר עכשיו את הפרט הזה, אבל הוא סיפר שהיה איזה יחידס, היה הרבי אמר שנכנס אליו בחור וביקש תיקון על עניין של חצץ נעורים. אז הרבי אמר לו משהו וזהו, הבחור שם זה נשאר. ואחרי זה נכנס בחור שני, והרבי אמר לו גם כן משהו דומה. ככה הרבי סיפר. ואז הבחור שאל, וזהו, זה הכל. אז הרבי אמר, הבנתי שזה נגיע לו, אז אני אמרתי לו יותר פרטים. הרבי אמר לרבי יעל שצריכים לדעת אם הבחור מוכן, אם הוא כלי, לא כל בחור מוכן כדי כבר לקבל הדרוכה בעניינים האלה. ושצריכים לראות, לא להיות בטוח שהבחור מוכן לזה. זאת אומרת שלא כל בחור להגיד לו להיכנס ליחידס ולדבר על אותם שאלות, זה תלוי לפי ערך הבחור. יש בחור שהוא יותר שייך לזה, בחור שפחות שייך לזה. הסיפורים האלה, העניינים האלה, זה רואים הרבה פעמים
היו כאלה שנכנסו ליחידס וקיבלו הדרוכה באיפן אחד, והיו כאלה שנכנסו ליחידס וקיבלו הדרוכה באיפן אחר, ולפעמים מן הקוצה לקוצה. וזה תלוי, זה מה שאומר פה, הסדר הוידה שהרבי נותן, זה לפי ערך מאוס עצמי של החוסי. משל, היה פה יהודי, הסבא של הטווילס, כן, היה פה, לא, זה, לא, האח של רבן טווילס, לא בשולם, סבא של, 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 של יעקב, של, כן, של, קיצר. רפואל, כן, רפואל טאוויל, אז הוא היה, יש צטל, מסתם חורים ראו את זה, הוא היה אצל הרבי ביחידס, קושי דיבר עברית, קיצר היה אצל הרבי ביחידס, וכשבקש מהרבי סדר העבדה, אז הרבי אמר לו מה ללמוד וזה, ואחרי זה הרבי לקח את ונייר, והרבי כתב באותיות מרובעות, מה הם הדברים שהוא אמר לו, ויש את הכסב יד, כן, מסתם בחורים ראו את זה, כסב יד קדש, שהרבי כותב לו בתיות מרובעות, מה הם הדברים שהוא צריך לעשות, כן, ללמוד כל יום הלוכה, וללמוד פרק אחד של טניה, בעל פה, ודפס הרבי נתן לו שם שתיים, שלוש, הירועס, ולהיות בשמחה, משהו כזה, כן. אתה יכול לראות, כן, לפי הרבי פשוט מסתכל על הנשומה של יהודי, ולפי ערך המהות שלו, הרבי נותן לו דרך בעבידה. זה היה השייך אליו. Yeah, היו כאלה בחורים שנסו ליחידס, והרבי דרש מהם הרבה יותר, לפי ערך עניינו, וככה זה כל אחד ואחד. זה אחרי הנקודה השלישית שאומר פה היום יום. יותר מאוחר במשך השנים היה בסטוף של חוב בייס, הרב אמר בשמחסטרה בפברנגן חידוש גדול שלא כתוב מפורש בשום מקום, למרות שלחיירה זה הפשט הפשוט, אבל אף על פי כן לפעמים דווקא הדבר הפשוט לא כתוב מפורש, הרב אמר את זה בטוף של חוב בייס בפברנגן, ואחרי זה גם כן הרב הגיע את זה והמיימר של כיסלב טוף של חוב בייס באותו של אותו שנה. מה הרבי אמר אז? חידוש. הרבי אמר שחוסי נכנס ליחידס. הרבי בשמחסטר, טוב של חוב בייס, הרבי לקח הרבה משקה. גם זה שמעתי מרב שלם מזרחי, ספר את זה פרוטי פרוטים. הרבי אז לקח הרבה משקה, וזה היה אחד מהפברנגנס, על דרך פורים תפשחה, היה מהפברנגנס האלה שהרבי כן, יצא מהגבולס והתוועד שעות, כמעט כל הלילה היה פברנגנס 10 שעות, הרבי התוועד. שמחסטר מיוחד. והרבי אז באמצע פברנגן קם ככה ודיבר שיחה בעמידה, היה שם גילויים גדלים בייס, הרבי שתה הרבה הרבה משקה. הגיעו שם כל מיני חסידים וניסו שהרבי יפסיק, הרבי שם את כולם במקום, היה שם דברים עוד, היה שם גילויים ניילים. אז בין הדברים היה שהרבי סיפר באותו פברנגן שנכנס אליו אברך ליחידס, והוא התלונן על עניינים גשמיים. חסר לו זה, חסר לו זה. והרב אמר, מה זה יחידס? יחידס הרי זה שהיחידס של החוסי דומד פונים אל פונים מול היחידס של הרבי. ומה אתה מדבר על זה שחסר לך עניין גשמי? הרבי נתן על הראש שם שיחה מאוד מאוד חזקה, של כאילו איפה מונחים, חומרים, גשמים. הרבי דיבר שם שיחה מאוד מאוד חריפה על העניין הזה. אבל אז היה כזה התבטאות, שזה הפשט יחידס. אחר כך, בכיסלב, באותו שנה, הרב אמר, אז תמיים הפודו בשולם, ומספר את הסיפור של החוסית של הצמח צדק, שנכנס ליחידס, והוא אמר לרבא שכולם דורכים עליו, ובייס המדרש, אז הרבא אמר שמה גם כן, שמה זה יחידס? יחידס זה שהיחידס של החוסי מפגש מהיחידס של הרבא, ואף על פי כן, החוסית הזה היה אכפת לו שדורכים עליו בייס המדרש, זה בגלל שהיה חסר לו להביא את התפילה, וזה מובא במיימר המוגה, במלוקת. אז מה הרבא חידש לנו? שהיחידס קשור עם יחידה. זאת אומרת שיחידס זה שהיחידס של החוסי מתחבר עם היחידס של הרבא. אז אנחנו מקבלים כאן עומק יותר גדול בכל העניין של יחידס. עכשיו, איך היה יחידס אצל הרבי? בכלל, סתם לספר לכם, אצל הרבי היו שינויים מאוד גדולים לגבי הרבים האחרים. ונגיע לנוגע של יחידס,
אז אצל הרבים האחרים יחידס היה משהו, היה באופן אחר לגמרי. הרב שינה הרבה דברים ביחידס. הדברים היה שאצל רבי סיינו נשיאנו, אז יחידס היה, היה, היה הרבה יותר מפחיד. היה מונח נר, נרות על השולחן. היה, היה שם, היה הכניסה ליחידס, בחיצניס, הציור חיצני היה הרבה יותר מבהיל. הרבי היה יותר ככה כמו, היה יותר כזה מסלאפשוס, חיצניס מצד הרבי, כאילו, כאילו יחידס היה, לא היה כל הפרטים, הרבים הקודמים היה, היה ספר, היה פתוח ספר על השולחן, והיה שתי נרות, ככה מספרים שהיה את כל הרבים. השאין כן אצל, אצל הרבי לא היה כל הדברים האלה. אבל מצד שני, כמובן, להיכנס ליחיד אצל הרבי, היו רועדים מפחד. זה היה, היה פחד עצום. בדרך כלל, הכניסה ליחידס היה, כמובן, כמו שהיה אצל הרבים הקדמים, היה צריך לעשות אחונה. בקשר לעניין האחונה, להיכנס ליחידס, אז רואים אצל בשיחות שזה עניין עיקרי, זה עניין עיקרי בעבידה. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מאסתר המלכות, כי זה הסיפור של המגילה. שהנשומת צריכה להתחבר לליכוז, שזה העניין של יחידס, שהיחידס של החוסית מתחבר עם היחידה הקלוליס, ועל ידי זה הוא מקבל חייס חדושו וכל זה, אז כדי שיוכל להיות העניין הזה, החיבור של הנשומת פרוטיס עם הנשומת הקלוליס, על ידי זה להתחדש חייס חדושו וכל העניונים, אז צריך להיות שישה חדושים בשמן המר ושישה חדושים בפסומים, ובו זה הנער ובו אל המלך. זאת אומרת שהאיסקשרוס, שזה היחידס שחוסיד מתקשר עם הרבב, על ידי זה מקבל אור חדש, והנשמה שלו זה נעשה על ידי החונס שצריך להיות לפני זה כמה וכמה חדושים. היה רב ניסן נמנוב התוועד, באחד מהשנים ב-770. סיפור ידוע. רב לייבל גרונר מספר את הסיפור הזה. רב ניסן הגיע והתוועד. ואחרי ההתוועדות, הרב שלח את רב לייבל להקשיב מה הוא מתוועד. בחרת הרב שאל אותו על מה, על מה, מה רב ניסן התוועד. והוא סיפר. מה היה פברינגן? רב ניסן אמר, שפעם היו צריכים לנסוע על הרבי הרבה זמן בגשמיאס, היו, היו הולכים ברגל, נוסעים עם סוס, היה לוקח הרבה זמן כדי לנסוע על הרבי. היום עולים על מטוס ותוך כמה שעות אתה מגיע לרבי. אז היום זה באופן אחר לגמרי. פעם היו צריכים לעשות החונס והחונס והחונס, היום אתה עולה על מטוס, נכנס ובום אתה מגיע, אז אחד שתיים. אז רב ניסן אמר שעל דרך זה, זה גם נגיע לאחונס ליחידס. שפעם היו צריכים אחונס של כמה וכמה שנים. אבל היום, כמו שבגשמיאס יכולים להגיע יותר מהר לרבי, אז גם האחונס יכולים להיות, לא צריכים להיות שנים כמו שהיה פעם. היום מספיק עם קצת, הרבה בקמוס הזמן, עם קצת פחות זמן של האחונס גם כן יכולים להגיע, יכולים, מה אבל צריכים לעשות, אומר, מה לומדים מהמטוס? זה היה עבוד של רב ניסן. שמטוס לומדים שאתה צריך לעלות, ברגע שאתה מתעלה, אז אתה מגיע הרבה יותר מהר. כן, המטוס אתה עולה מעל, מעל, מעל כל הזה, ואז מגיע הרבה יותר מהר. רב ניסן הסביר שזה הרב מלמד אותנו. הרב מלמד, דרך העבידה שהרב מלמד אותנו, שבחור צריך להתרומם, ללמוד חסידס, להתפלל, להתרומם, ואז אתה יכול להגיע להיות מוכן להיכנס לרבי הרבה יותר, הרבה יותר בזריזוס, לא כמו שהיה פעם. זה היה אבות של רב ניסן. ורב לייבל סיפר שכשהוא חזר את אבות הזה לרבי, שהרבי בתי איזה ביטוי, לא זוכר את הלשון מדויק, אבל הביטוי היה שהוא צדק, כאילו שזה נכון, כאילו שהיה הרבי הסכים על האבות הזה שרב ניסן אמר. לפייל הרבי, כל העניין של יחידס בפייל אצל הרבי, אנחנו יודעים, הרבי גם כן בשנים הראשונות, הרבי חידש את העניין של יחידס של יום הולדס, וגם בחורים היו נכנסים ליחידס כל פעם ביום הולדס. זה אחד מהחידושים שהתחדש אצל הרבי. למעשה זה המשך התוף של המדלת, תוף של המדהי, אז הרבי הפסיק את העניין של יחידס.
כשהרב הפסיק את העניין של יחידס, הרב עדיין המשיך רק יחידס לאורחים בזמנים של יומים טובים. זה נמשך עד תופשים ממלף, הרב הפסיק גם את היחידס לאורחים, והרב התחיל יחידס של קבוצות. זה היה בתופשים מבייז, שהשנה אחת נכנסו לרב קבוצות לחדר של הרב, הרב דיבר לכל הקבוצה. אני זכיתי להיות אצל הרב בקבוצה היחידה של קבוצות. הייתי בגיל 10, אז הייתי פעם ראשונה אצל הרב, אז כבר לא היה יחידה ספורטיס, היה יחידה, נכנסו בערך 10-12 אנשים ביחד בחדר של הרב, והרב דיבר לשיחה כמה דקות לכל קבוצה. זה היה יחידה שלקח כמה ימים, כי ברוך השם היו הרבה אורחים, אבל זה היה ככה, כל 10 אנשים, כל 15 אנשים, נכנסו ביחד, הרב דיבר כמה מילים, ואז הרב קיבל את הפידיון ונתן דולר, כאלה שהספיקו לשאול איזה שאלה קצרה, ובדרך כלל היה הירוע לא לשאול, לא לעצור, כי היו צריכים, לא היה זמן. אחרי זה הרב הפסיק גם את זה, ומתוך שמים ג' הרב התחיל את היחידס קלוליס, שזה היה 5 פעמים בשנה, תשרי, תסקיסלב, שבט, פסח, שבועס, בסתמו זה היה הפעמים שהרב היה עושה עד טוב שנון בייז, עד חוב זין עודר, זה היה הסדר של היחידס קלוליס, שהרב קיבל את כל אחד ואחד בדרך על ידי בשול, כי בהתחלה זה היה למעלה בזל הקוטן, אחרי זה ככל היה מקום התחיל לעשות את זה בזל הגודל. היה טיינס של חסידים שהרב הפסיק את היחידס, אז היה בזה סדר כזה. קודם כל, בתוף שין חוף טס, היה שיחה חריפה מאוד של הרבה בתקופה הזאת, תמוז, סיוון תוף שין חוף טס, היה שיחה חריפה מאוד מאוד של הרבה, שיחה איומה. יש את זה בטרס מנחם, בקיצור, לא כל כך בעריכוס, יש מסתובב אצל בחורים שיש להם את הדווקא מה ש... הדברים ה... סודיים, אז מסתובבים אצל בחורים, מסתובבים, זה שיחה שלמה של הרבה, והרבה מדבר שמה באופן חריף ביותר, והרבה אומר שלא מרגיש שלא מנצלים את היחידס. הרבה אומר שהוא הוסיף יחידס יותר מהרבה עם הקודמים, ואף על פי כן, לא לוקחים את זה ברצינות. הרבה אומר, נכנס אליי בחור, שנה שעברה היה אצלי ביום הולדס, נכנס אצלי, וכותב לי אותם דברים שהוא כתב שנה שעברה. אני שואל אותו מה קרה במשך השנה במה שדיברנו שנה שעברה, אז הוא אמר לי לא עשיתי כלום. והרב התחיל לצעוק, אתה לא מתבייש, אתה נכנס ליחידס וקלד בלוטיק, הרב אומר, דם קר, אתה בא ואומר לי שלא עשית שום דבר, אז בשביל מה אתה נכנס ליחידס ובלי בושה? וגם עכשיו אתה יודע שאתה נכנס ליחידס ואתה לא יקצה מזה שום דבר, ושנה הבאה אתה תגיע ותגיד אותו דבר כמו שנה שעברה, אז בשביל מה עושים יחידס? היה שם אש באותה תקופה, זה היה בסרב מאוד, זה חזר על עצמו פעמיים שלוש, זה התחיל בשבס מבוך עם סיוון, אחרי זה המשך שבועס, היה לזה המשך בסתמוס גם, זה היה כמה פברינגס, אני לא זוכר עכשיו בדיוק איזה פברינגס, זה היה כמה פברינגס עד בסתמוס גם כן, זה הרבה בפברינגס, בסוף הפברינגס הרבה גם כן התחיל לצעוק עוד הפעם על זה, שזה, זה הכל, זה גייבה וישס, שהייתי ביחידס, שהוא מתגייש, שהוא נכנס עוד פעם, נכנס עוד פעם, והוא נכנס יותר פעמים, וזה, בקיצור, הרבה כבר רמז שזה לא הולך להחזיק הרבה זמן, כי הוא רואה שלא לוקחים את העניינים באופן הרציני כמו שצריך. הגפל בתוף של המדלת, למדי, אז זה נפסק לגמרי. ואז היה אז יחידס שרבי צ'מיר גוראי סיפר לנו, וכבי דוי בעצמי, שהוא היה אצל הרבה ביחידס אז, והוא התלונן לרבה שהבוחרים רוצים יחידס, למה זה נפסק? הוא אומר שהרבה צעק עליו צעקות איומות, שהוא התחרט למה הוא בכלל דיבר על זה. הרבה דיבר עליו מאוד מאוד חריף. הרב אמר לו שהוא רואה שזה לא עוזר בכלל, שזה רק תירוץ למשפיעים לא לעשות שום דבר. וקיצר, הרב הכיר את הקליינטס כמו שאומרים. אז וככה זה היה הסיפור. כשהרב התחיל את היחידס קלוליס,
אז גם כן היו כאלה שטענו לרבי, מה עם יחידס? אז הרבי הסביר, יש כאלה שמתלוננים, היה השיחה שהרבי הסביר בשנים האלה, במגים ובמדל, לא זוכר בדיוק באיזה שיחה, אבל הרבי אמר שיש כאלה שמתלוננים, הרבי הסביר שעד הרבי יחידס כלולי זה עוד יותר נעלה מיחידס פרוטיס, ואז הרבי כתב גם כן צטלח, היו לכמה שהמשיכו לחומרים לדחוף וזה, אז הרבי כתב, יש כמה צטלח חריפים בעניין, שהיחידס פרוטי, היחידס הזו, זה יחידס אמיתיס. מצידו על קופונים זה יחידס. אם מצד הזה, זה לא יחידס, זה גם לא יעזור יחידס פרוטיס. משהו כזה, היה איזה צטל מאוד חריף. מישהו שניסה דווקא, כאילו, לקבל יחס, שהרבי ייתן לו יחידס פרוטיס. אחרי זה, בשנים הגור האחרונות, היה גם כן צטלה, בזמן שאני הייתי בחור, אני זוכר, היו כמה שקיבלו אנפר בקשר ליחידס. אז הרבי כתב למישהו שגם בפברנגן של שבס קדש זה גם כן מין סוג של יחיד אחרי הלשון, אבל היה גם כן כזה צטל פעמיים שלוש, ואחד שביקש יחידס, והרבי אמר לו, הרי הויו ביחידס ביסוואד של שבס קדש. ככה היה אנפר של הרבי. יותר מפעם שהרבי כתב את זה בטוב שין ממטס, נון, נון א', ממש בשנים האחרונות. כאילו שגם להיות בפברנגיה זה גם נחשב לעניין של יחידס. מה העניין של יחידס אחרי ג' תמוז? זו השאלה שבחורים שואלים. אז היסוד הדברים זה בפברנגיה שהרבי דיבר כמה פעמים על זה, הרבי הזכיר את העניין, תפשין יוד, ואחר כך הזכיר את זה וגם בשנים האחרונות, תפשין ממזיין, שבס ויקרו, הרבי דיבר על זה, שיש את הסיפור שהפרידיק הרבי סיפר על זה, על זה שהוא היה ילד, הוא ראה את האבא שלו נכנס לחדר של הרבי מהרש, והוא נכנס כמו שחוסי נכנס ליחידס, היה כבר אחרי ההסתלקות של הרבי מהרש, ואף על פי כן הוא ראה איך שהרבי רשב מתלבש בלבוש וזה עם הגרטל ועם הלבוש של יחידס ונכנס עם צטל ועומד פונים אל פונים כמו שעומדים ביחידס. פרידיק הרבי היה ילד, הוא היה בצד והוא ראה את הכל איך שהאבא מסתכל ובוכה והוא ראה ש... פרידיק הרבי כותב שהדלת אמס, השולחן איפה שהרבי קיבל ביחידוס, אז קדוש שלו יזוזו ממקימו, ושם יכולים גם אחרי זה להיות שם באופן של יחידס. זה מובא במים רשיס גוי מהמוליק. הרבי הסביר על זה בריחוס, בממזיין, הרבי דיבר על זה בפברינגן של ואיקו, נגיע לניסים. אז זאת אומרת שיחידוס שייך להיות גם עכשיו, מצד הרבי זה בלי שינוי. וזה הסיפור שהוא מספר. זה קדוש שלו יזוזו ממקימו, זאת אומרת שהרבי נמצא שם. רוח הימד, הוא נמצא שם. והחוסיד, אם החוסיד מתכונן והחוסיד נכנס, אז הוא נמצא גם כן, אז זה פונים ופונים, אתה יכול להיות ביחידוס בחדר של הרבי. על דרך זה, בנגיע לכניסה לאויל, בנגיע לכניסה לאויל, שזה עניין של יחידוס, אז זה מוסבר בקונטרס ההשתתחוס. שם יש את המיימר של המיטל הרבי, שמסביר חמש דרגות בהשתתחוס. ארבע או חמש. דרגות שיש בהשתתחות, מה העניין של ללכת על האויל, והדרגה הכי גבוהה שהוא כותב שם זה יחידוס. כשאתה נכנס לדם של הרבי, לאויל, אתה נכנס ליחידוס גם כן. אז יש שתי מקומות עיקריים ששם שייך העניין של יחידוס. מכיוון שהשתתחות נקרא יחידוס, אז לכן גם כן הרבי מביא בשיחה של שלח טוב שין יוד, שכקולב השתתח על קברי יובס, אז הרבי מביא שהמאיר עיניים, מנוחם צ'ונובלו, מביא בשם הבעל שם טוב, שאפשר לעשות את זה גם כן בתירה של הרבי. מזה המוקר של עניין של יחידוס יכול להיות גם בתירה של הרבי. זאת אומרת שאם אתה יכול לקחת מיימר ולהיות במיימר שמה, לראות את הרבי פונים אל פונים, ושמה יכול להיות גם כן עניין של השתתחס, בעניין של כניסה ליחידוס דרך המיימר. אז מזה אנחנו מבינים שהעניין של יחידוס קיים עכשיו, וקיים בכל התוקף.
הרבי בתושין יהודה אמר כמה פעמים שעכשיו דווקא הרבה יותר מלפני זה כל הדלתות פתוחות ואפשר להיכנס ואפשר, לזה, ואפשר לפעול וכו'. היה ביטויים מאוד מאוד חזקים שהרבי אמר בתקופה הראשונה בקשר לכל העניין הזה. כמובן שזה הכל תלוי מצד האחרונה שהחוסיד עושה. זאת אומרת שזה עניין שתלוי ברגש הלב, שהחוסיד עומד פונים אל פונים, שהחוסיד רוצה את זה, מחכה את זה, מחפש את זה, ורוצה את העניין, אז מצד הרבה אין שום מניע. אבל זה צריך להיות משהו אמיתי מהמקום של החוסיד. ודאי שזה היה יותר קל והיושון עם מוהים כשראו את הרבה בני בוסור, אין ספק. מצד שני, כמו שסיפרתי לכם מהסיפורים, שאף על פי שהיה פונים אל פונים וגשמיאס, גם כן זה לא שהבוחרים ניצלו את זה באופן המסים, כמו שהרבא בעצמו התלונן שבוחרים נכנסים, וזה לא, זה לא, לא עושים את זה כמו שצריך, כי כל דבר שאתה נמצא בזה, אתה מתרגל, שמה לכל נפשי. הקופונים נגיע לפויל, זה ודאי שהדבר הזה של יחידוס נמצא היום, וזה שייך, אז כמובן כשבוחר זוכר ונוסע לרבא, אז יש את העניין של כניסה לאויל וכניסה לחדר של הרבא, שצריך להיות כניסה ליחידות, ולכן צריך להיות כניסה באופן מיוחד. לא כל פעם, בחור שאל אותי פה בצטלח ששאחו, מה העניין של כל פעם שאתה נכנס לאויל אתה נכנס ליחידות. התשובה היא שזה לא תלוי בך. אם אתה נכנס בתור יחידס, אז היא יחידס. אז כמו שעמית על הרבי כותב, קונטרס הישתדחוס, יש חמש סיבות להיכנס לאויל. אז השאלה היא, למה אתה נכנס לאויל? אתה יכול ללכת, שם כתוב, יש עניין של הליכה מצד סיבה זאת, וסיבה זאת, סיבה זאת, יש כמה סיבות. אז תלוי באיזה אחונה אתה עושה, ואיזה סוג של כניסה אתה רוצה להיכנס. זה כמו המייס הידוע, שאחד מחסידים שאל את הרבי, אם מותר ללכת לכל המויד לאויל. כל המויד, עוד איזה ראש חיידש. אז הרבא אמר לו, כי אם אתה הולך לקירי צדיק, אם אסור. אם אתה הולך לרבא, אז מותר. אז זה הליכה אחרת. השאלה לאיזה אופן, כמובן שחס ושולם לשחק עם הלוחס, קויאנים וכו'. יש הלוחס וצריכים להיזהר מצד הלוחס. אבל מבחינת העניינים האלה, יש דברים ששם דווקא, כן, אתה הולך כמו חוסית, זה עניין אחר. אז על דרך זה גם כן. האם אתה נכנס לרבי בתור יחידה, זה עניין אחר לגמרי. הקפודים, זה כמה נקודת כלוליס, כמובן שעדיין חסר להסביר בפרוטיוס, מה צריך להיות האחרונה ליחידה, מה צריך להיות המבוקש של היחידה, זאת אומרת, איך, מה זה אומר, לעמוד פונים אל פונים, יחידה, יש עניינים בפועל, צריכים להוריד את זה. הקפודים קצת פנורמה, מה שנקרא, זה העניין של יחידה אצל הרבי.